בהמשך, מתחילת השנה, 656 ילדים נשכחו ברכב. איתנו נמצא ישראל אלמסי, מנכ"ל ארגון ידידים, עם כללי זהירות וטיפים איך למנוע שכחת ילדים ברכב. שלום לך, ישראל. שלום, שלום, בוקר טוב. קודם כל, אני חייב... אתה חייב. תיקון קטן. לא אלמסי. לא, אלמסי ודאי. אמה? אין בעיה, אמרת את זה נכון. אבל קודם כל, מאז שקבענו את האייטם הזה והוא נדחה קצת... בשל המצב. בשל המצב, יום ראשון שעבר, איראן עניינים. נס גדול, אם כבר נכון, מדברים על זה. נכון. עלינו מ-656 ל-738 ילדים. איך בשבוע? אבל זה, התיקון העיקרי זה מה שאני בא לומר, לא נשכחו. ב-98% מהמקרים לא מדובר בילדים שנשכחים, אלא ננעלים לעיני ההורים. נעלים לעיני אנחנו כהורים אחראים לכל דבר ועניין, שמים את הילד במושב הבטיחות, באים, קושרים אותו, ואז יש לנו סיטואציה מאוד מעניינת. או שאנחנו זורקים את המפתח למושב שלנו, או שאנחנו נותנים את המפתח לילד. שיחזיק ביד. שיחזיק רגע ביד, אנחנו קושרים אותו ודואגים לבטיחות שלו, ואז אנחנו סוגרים את הדלת, והוא לוחץ על השלט ונועל את עצמו בעצם. ואז בעצם אנחנו נמצאים מול שוקת שבורה. היקר מכל נמצא בתוך הרכב, אנחנו רואים אותו, יש לנו קשר עין אליו, אבל אין לנו איך לגשת אליו. וכאן בעצם אנחנו נכנסים לפעולה עם למעלה מ-65,000 מתנדבים ומתנדבות בכל נקודה על המפה שפרוסים וזמינים לסייע. יכולים לחייג אלינו למוקד 1230, בלי כוכבית, מכל טלפון, ואנחנו נגיע מאוד מאוד מהר. זמן החילוץ בדרך כלל מרגע של אלו במוקד, עד שהתינוק כבר מחולץ, הוא בין 3 ל-4 דקות בכל נקודה על המפה. וחשוב רגע לציין, אנחנו נכנסים כאן לימים מאוד חמים. יש לנו כבר אסון מאחורינו, לפני שבועיים, בשבת באשדוד, שילד נכנס לרכב נטוש, וצריך לנצל את הבמה המכובדת הזאת ולדבר על זה, שרכבים נטושים מהווים סכנת חיים. פשוט, זה מלכודת מוות לכל דבר ועניין. גם, שוב פעם, מורים אחראים היו עם הילד שלהם, הוא הלך רגע לשחק למטה, ו... פשוט נכנס לרכב נטוש. הדלתות ננעלו עליו, הוא פשוט הוכרז כנעדר, חיפשו אותו, ואיכשהו מצאו אותו מאוחר מדי. כולנו הורים, זה קורה להורים הכי נורמליים שבעולם. חלוטין, הכי נורמטיביים. הכי נורמטיביים, שומרי חור, כולם כמובן, זה לא איזה, צריך להיות איזה פושע, חס ושלום שזה יקרה. גם. אני חושב, אני חס לאוטו שלי, ואומר, בעצם, איך זה קורה? יצאתי מהרכב, אוקיי, לא עלינו שכחתי, אבל למה אני לא חוזר, למה, מה הבעיה לפתוח אותו בחזרה? הרי שזה עם נעילות אפילו שאתה עושה עם האצבע, אתה אפילו צריך את המפתח עצמו. היום, בדרך כלל, הרכבים המתקדמים יותר, הם יותר עם מערכות בטיחות, ומערכות בטיחות שנועלות את הרכב כמה שיותר מהר כדי למנוע גנבים ופריצות וכאלה. בסופו של דבר, אין לי את טיפ הזהב שאני יכול לומר שלכל ההורים יהיה את הטיפ הזה, שהוא ודאי הם לא ישכחו את הילד ברכב. לא ולא. אבל יש עלייה בשכחה? זה עולה משנה לשנה? קודם כל יש. יש עלייה. ישנה עלייה. אנחנו, אגב, שנה שעברה, ב-21 לאפריל 23, עמדנו על 560 מקרים של חילוצים מרכב נעול. ולא 700. ואנחנו עכשיו 738 אירועים. יש כאן עלייה חדה. חדה. לחלוטין בנושא הזה. אבל רגע צריך לומר, לכל אחד מאיתנו, אני למשל, במהלך הנהיגה מאוד משתמש במראה האמצעית. אז כשאני עם הילדים ברכב, אני תמיד מכוון את המראה עליהם, עליהם. רואה אותם, זה מציק לי כל הזמן, כי אני כל הזמן משתמש ואני רוצה לראות את החלון האחורי. אבל תמיד אני רואה אותם. ואז בעצם נוצרת סיטואציה שכל הזמן אני נזכר בהם, כל הזמן אני רואה אותם, ואז... מה קורה שאחד נרדם, אז זה הבעיה, שהם נרדמים ברכב. אבל עוד פעם, גם אם הם נרדמים, אני רואה אותם, אני כל הזמן המראה עליהם. עכשיו, יש מלא, אני במיוחד עכשיו שאנחנו יוצאים לחופשה, קורים מקרים שהאבא סומך על האמא שהיא הוציאה את הילד, או להפך, ממליץ ממש לסנחרן. לא לסמוך. לא לסמוך על אף אחד. לסמוך גם לא על עצמך. זאת כן, האמת. זה האמת, זה עצוב. כי אל תגידו לי, זה לא יקרה, זה באמת מילת המפתח פה בנושא הזה. אני פגשתי בהרבה הורים, לצערי הרב, שאיבדו את ילדיהם בסיטואציה הזאת, וזה אין עונש יותר גדול מזה. ואני רוצה לומר לך... והם מוקרים את זה על עצמם כמובן, בוודאי. בוודאי, ולכן אגב במדינת ישראל אין ענישה לדבר הזה, כי הם כבר קיבלו את העונש.
אבל הקו המשווה בין כולם, הורים נורמטיביים, אחראים, מנהלים שגרת יום, מנהל בית ספר, אז שהוא מה קרה? סופר אחראי. מה, סתם, רגע אחד, הסך דעת. רגע אחד של הסך דעת, אמרת את המילה הנכונה, רגע אחד של הסך דעת, אנחנו פשוט שוכחים, יום חמישי האחרון, הייתי בבר מצווה של נתי טוויטו, מנהל מרחב אילת והערבה שלנו בידידים, ואני התבקשתי לומר כמה מילות ברכה, והזמר שהיה שם פתאום החליט להפתיע אותי ומספר שהוא שכח את הילד שלו לפני 5 שנים ברכב, שעה וחצי, אוי, בשמש. ופתאום מגיע אליו חבר, אומר לו, תגיד לי, מישהו מתעסק לך ברכב, הכל בסדר? מה קורה שם? אני מסתכל נכון, רואה למטה הזה. הוא פתאום נזכר, ככה הוא מספר מול כולם, שהוא לא הוציא את הילה מהרכב, הוא שכח אותה, והוא יורד למטה, ובדיוק אני, הוא ראה אותי ככה, בדיוק פותח את הדלת, בדיוק חילצתי את הילדה, והוא ככה היה אסיר תודה, וסגרנו איזה מעגל שם. אבל היא ניצלה כמובן, הסיפור סוף טוב. היא ניצלה, וזה נס, נס עצום, כי זה קיץ. שעה וחצי בקיץ, זה... אני באמת... הובילו אותה לבית חולים, בוודאי, בוודאי, היא פונתה במצב קל. אגב, נראה לי שאנחנו לא שומעים על הרבה מקרים שקורים בחורף, כי ברוך השם זה מסתיים טוב, אבל גם בחורף... גם בקיץ יש הרבה אירועים שמסתיימים טוב איכשהו. איכשהו. זה נס גדול, כוח ההישרדות, אבל... איך הרגשה אבל שאתה מוציא את הילד ומציל אותו? זו תחושה אלוהית, שווה לחיות חיים שלמים בשביל רגע אחד כזה. כן, אה? ולכן אנחנו פועלים כל יום, כל היום. רק שתבינו את המספרים, בשלוש שנים האחרונות חילצנו למעלה מ-5,000 ילדים שננעלו ברכב. זה מאוד משמעותי. אנחנו גם בהעלאת המודעות בנושא הזה, וגם בפריסה מאוד מאוד רחבה של מתנדבים עם ערכות חילוץ, כדי שיוכלו לבוא ולחלץ כמה שיותר מהר. ואנחנו נכנסים כאן באמת לימים מאוד מאוד חמים. יש התראה כבר על חול המועד, על חום שלא היה כאן 30 שנה. יהיה חם בפסח. ככה אומרים, ולכן... שימרו על עצמכם, ואם אנחנו כבר בדרכים, עוד דבר אחד שחשוב לי באמת, קדימה. בנפשי הדבר. אחרון. אנחנו רואים ונוסעים בחופש הזה, שכולם באמת חוצי ישראל, רואים את הכבישים עמוסים ופקקים, ואנחנו רואים הרבה רכבים שעוצרים בשוליים, עם הילדים, רגע, להתנחת, צריכים להוציא משהו מהבגז לסדר, עצירה בשוליים, זה מלכודת מוות, זה סכנת מוות. יש כל שנה מאות הרוגים, שנרגים ופצועים קשה מאוד מתאונות שוליים. בבקשה, לא לעצור בשוליים, אם זה לא ממש קריטי וחריג ממש, לא לעצור בשוליים, וצאו לדרך בצורה בטוחה. קחו עוד מפתח איתכם בתיק, תבדקו מים, שמן. שכפול מפתח זה 19 שקלים, זה כל הסיפור. 19 שקלים. תלוי איזה מפתח, אדוני. לגמרי. ותכניסו את ה... מספר של ידידים לזיכרון. 1-2-3-0, 1-2-3-0. אני רוצה את המספר שלך, נראה לי יותר טוב. אני רוצה לומר לך שאנחנו על זמן מענה ממוצע במוקד של 4.5 שניות, הרבה יותר מהיר ממני. יפה. תשמע, כל הכבוד, שלא נשמע את זהו, שתהיה מובטל כל ימי חייך. אמן, אמן, אמן. ותודה לכל המתנדבים והמתנדבות, אני מעריץ אותם. גם אנחנו מזרצים אתכם ואותך. תודה רבה לכל, ושיהיה חג פסח שמח וכשר. ערב.